Culture Buzz Shalom. My name is Meir Wieseltier. I was born in Moscow, Soviet Union. I live in Tel Aviv, Israel. I'm going to read from my book Machsan, which means storage. And the name of the poem itself is The Flower of Anarchy, in Hebrew, Perach HaAnarchia. Perach HaAnarchia. ניחוח נהדר היה לפרח האנרכי, הוא הבליח בנעוריי מתוך ספרים ותולדות, ביד קלה מהפחת התקווה הושטתי אותו לעולם ולך. העולם נשך את ידי, אבל אנחנו התנשקנו. הפרח צמח מתוך מכונת הדם והמוות, יפה ונכון כמו חלום בהקיץ. הוא דמה לך, ואת יפית מיום ליום, כשהתחזה לה על מוות, רעדת מצחוק ומפחד. אני חיבקתי אותך, אבל לא ישנתי בלילות. יתמותנו הפסומה לא יחזיקה מעמד, נבילתה הכרחית צמחה בה כעובר, והרוח האנרכית הגדולה העיפה את הגג, של מה שחשבת שישוחח על אהבתנו. העולם חייך אלינו, למה לא? ואנחנו אפילו לא בכינו. הגנים שעברנו בהם נתנו פרי בפרעות. תוקיים באפיים חזרו על כל הבטחותינו, הפצעים הפעורים חייכו אלינו כפרחים, וכבר רצינו רק מנוחה לבנה על הר קרח. את איבדת לאחורייך, ואני הייתי לי שלג. פרח האנרכיה עודנו מתנדנד ברוח הקיצית. גופים רכונים מדיפים זיכרונות מרקדים, והחלומות מתגנבים בלילות בלחישה ממתיקה את היקיצה הקשה בטירייה הבנויה. אין שלג במקומנו, ועודנו מחייכים.